חשבתי על זה הרבה, באמת, אני חושב שהגיע הזמן. לא נכון, הגיע הזמן? כן. וואי, איזה התרגשות, נו, אז איך אתה הולך לעשות עם זה? תשמע, אני לא יודע, אני קצת לחוץ, אני לא יודע איך. טוב, אתה יודע מה אתה יכול לעשות? תמיד אפשר לפנות, אהב? כן. אני לא יודע, תום, אני קצת חוץ מזה, אני לא מוכן, לא. זה בסדר, הוא תמיד יודע מה לעשות. אבל אני לחוץ מזה ממש, תום. טוב, אפשר לטפל בזה. עד סוף העולם, באמת. אני חושב שהיא כבר יודעת. פשוט תהיה עצמך. מכירה אותך מצוין, פשוט תהיה עצמך. צודק. אסתל, בחורה מאוד מאוד מיוחדת. תשמור עליה. מבטיח. תודה רבה. בשמחה, בהצלחה. תודה.